אנחנו נמצאים בפרשת כי תבוא, הפרשה הזאת אנחנו קוראים פרשת קללות וברכות וקללות. אז בין שאר הקללות כתוב ארור מקלה אבי ואמו. אז אנחנו רוצים טיפה לדבר על הארור מקלה אבי ואמו. אז פשט הפסוק ארור מקלה אבי ואמו, ארור מי שמבזה אותם חיצונית, מי שצוחק עליהם, גורם להם שיהיו קלים. אז זה הפשט שהוא ארור מקלה אבי ואמו. אבל יש ספר חרדים של רבי אליעזר אלזיקרי, שהוא היה השמש, הגבאי בבית הכנסת של הארי הקדוש. הוא חיבר את השיר ידיד נפש, ועוד הרבה דברים יפים, והוא קבור ליד האריזל בצפת. הוא חיבר ספר נפלא, נקרא ספר חרדים, שמי שרוצה לזכך את עצמו, לקדש את עצמו, לתאר את עצמו, להיות מרכבה לשכינה, אז בכל איבר ואיבר, איזה מצוות הוא יכול לקיים, מאיזה עבירות הוא יכול להימנע, ועל ידי זה לקדש את כל גופו שיהיה מרכבה לשכינה. בספר הוא כותב, ארור מקלה אבי ואמו, לא הכוונה שהוא מבזה אותם חיצונית, אלא ארור מי שההורים שלו קלים בעיניו. ארור בר מינן מי שמקלה אבי ואמו בליבו, שהוא בלב שלו, הם קטנים, ההורים שלו. זה ביזוי. זה ביזוי בלב, אבל זה ביזוי בלב. שבלב שלו הם קלים בעיניו, אומר רבי אליעזר אלזיקרי, על זה נאמר ארור מקלה אבי ואמו. וקצת, איך עושים את זה? אדם שיש לו אבא או אמא עם איזה חסרונות, איך אפשר להחזיק מעמד? איך אפשר? אדם שיש לו הורים, שהוא לא, יש להם חסרונות, איך הוא יכול לכבד אותם? איך אפשר שלא יהיו קלים בעיניו? אם ההורים שלו עושים דברים לא בסדר וכו', איך אפשר שהם לא יהיו קלים בעיניו? אז חשבתי להגיד, אולי זה דבר שאנחנו יכולים מהגאווה ללמוד על המצווה הזאת. דוגמה, ניקח שחקן כדורגל. שחקן כדורגל, עכשיו הוא הכניס גול, הכניס שער, וכל הטריבונות, כל המגרש, כולם צועקים יש! והוא ככה מצטלם עם הידיים שלו, והוא כזה מבסוט, חיוך מאוזן לאוזן, והוא מרוצה מעצמו. אדוני, תפוס אותו בצד, נגיד לו, תגיד לי, מה אתה כל כך מרוצה מעצמך? תגיד לי, איך אתה במתמטיקה? איך אתה במתמטיקה? אתה יודע לפתור תרגילים בשלושה נעלמים? הוא אומר, מה זה שלושה נעלמים? לא יודע. ותגיד לי, איך אתה ביחסים שלך עם החברים, איך אתה בחינוך הילדים? הוא אומר ככה. אומר, איך אתה, תגיד לי, אולי אתה יודע ללמוד תוספות, אתה יודע ללמוד גמרא, פיזיקה, להבדיל. לא. אז מה אתה כל כך מבסוט בעצמך? מה אתה כל כך מרוצה? הוא אומר, אתה צודק, יש לי חסרונות כאלה וכאלה וכאלה, אבל מה זה? זה הכל מתגמד ליד כדורגל. אתה יודע מה זה כדורגל? הרי אנשים עובדים, בשביל ליהנות מהכסף שלהם, וזה בזמן המנוחה שלהם. מה כולם עושים? עשרות אלפים, מאות אלפים רואים כדורגל, ואני מכניס את השער, ואני משמח את כולם. אז זה העיקר בחיים, נכון? צריך גם דברים אחרים, אבל מה זה לעומת זה שאני מכניס שער? אז כלומר, יש הרבה דברים, אבל הדברים האחרים מתגמדים בזה שהכדורגל או השער שהוא מכניס, זה גודל בעיניו. כלומר, התמונה הזאת חוזרת על עצמו, איך הוא הצליח להבקיע את השער, איך הוא רץ, ואיך הוא בעט, ואיך נכנס הכדור בשער, זה חוזר אצלו בראש, זה חוזר אצלו בראש, וחוזר אצלו בראש. אז זה גודל, והדברים האחרים מתקטנים. דוגמה, יש עשיר יענה עזות. אחד עשיר, או מדבר עזות, הוא מחזיק מעצמו. סליחה, אדוני העשיר, תגיד לי, איך אתה במתמטיקה, איך אתה בפיזיקה, איך אתה בביולוגיה, אתה מבין בכרומוזומים, ב-DNA, מה זה, לא יודע. איך אתה בחינוך הילדים, לא. איך אתה בהתנהגות שלך לאשתך, אומר ככה. הרבה דברים ככה. אז מה אתה כל כך מבסוט מעצמך? הוא אומר, מה, אתה יודע מה זה כסף? הכסף יענה את הכל. והוא מדמיין לעצמו איך אנשים באים לוקחים ממנו הלוואות, ואיך הם נהיים קטנים בעיניו ככה, והוא הגדול. אז אז העשיר, הכסף גודל אצלו, וכל הדברים האחרים מתקטנים אצלו. אותו דבר, אדם יתבונן בזה, שתמיד הגאווה, שהנקודה הזאת גדלה בעיני האדם, גדלה, והדברים האחרים קטנים, מתקטנים. אז אולי אפשר ללמוד מהגאווה לעבודת השם יתברך, לכיבוד אב ואם. שאותו דבר, כמו שהבעל גאווה תופס נקודה והוא מגדיל אותה, אותו דבר אדם יראה את המעלות שיש אצל ההורים, ואת המעלות האלה יגדיל בעיניו, ייתן להם חשיבות, יגדיל אותם, וממילא הדברים האחרים ילכו ויתקדמו. שאלו את הרב שטיינמן,
או שאל בעצמו הרב שטיינמן, הרי דוד המלך אומר בתהילים, ימי חיינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. שאל הרב שטיינמן, איך זה שהיום ברוך השם מאריכים ימים יותר? ימי חיינו בהם 80 שנה, ואם בגבורות 90 שנה. היום ברוך השם יש יותר יכולת לחיים. מה תגיד? הרפואה התקדמה, אתה יודע איך היום הרפואה, התרופות התקדמו בעולם? אמר הרב שטיינמן, זה לא התשובה. כי אם זה בגלל זה, למה זה לא קרה קודם? למה זה לא קרה לפני 100 שנה, 200 שנה שהרפואה תתקדם עד כדי ככה? כל בעיניים של הקדוש ברוך הוא, למה הוא עשה שרק עכשיו זה יתקדם ויהיה יותר אריכות ימים ושנים? אמר הרב שטיינמן, פשוט, אנחנו מחכים ליום ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. והכוח של עשיו היה בכיבוד אביהם. הכוח של עשיו היה בכיבוד אביהם. אז אנחנו, עם ישראל, צריכים שיצטבר לנו עוד ועוד כיבוד אביהם, בכדי שנוכל לשפוט את הר עשיו. אז בכדי שיהיה לנו יותר מצוות כיבוד אביהם, הקדוש ברוך הוא יותר ויותר מעריך את ימיהם של ההורים, בשביל שבכלל ישראל יהיה יותר מצוות כיבוד אביהם. הגיע יהודי לחזון איש וסיפר לו שיש לו צרות כאלה וצרות כאלה וצרות כאלה, לא טוב לו בחיים. אמר לו הרב חזון איש, אתה רוצה שיהיה לך טוב בחיים? אמר כן. יש פסוק, תקיים מה שכתוב בפסוק, יהיה לך טוב. הוא אמר, הוא מכבד את אביך ואת אמך, למען ייטב לך. למען ייטב לך. הפסוק אומר, למען ייטב לך, יהיה לך טוב, יהיה לך טוב. אדם מכבד את ההורים שלו, יהיה לו טוב. גם רוחנית וגם גשמית. בספר מעשה איש, סדרת ספרים נפלאה על החזון איש. אז שם מובא שפעם החזון איש הגיע לתלמוד תורה, הגיע לבחון בזה תלמוד תורה. אז אני לא זוכר אם מישהו שאל את החזון איש, החזון איש בעצמו סיפר, שאלו אותו איך זכית להיות לדרגות כאלה בידיעת התורה. אמר, זה בזכות כיבוד אביהם. בזכות כיבוד אביהם. החזון איש הייתה לו אמא אלמנה, וכל יום היה יושב איתה איזה חצי שעה, לא יודע, אולי יותר, לא יודע, היה יושב, מפטפט איתה, מדבר איתה. הוא לא למד איתה סדר קודשים או נזיקין או מסכת חולין. הוא דיבר איתה בענייני העולם הזה. כלומר שבזכות זה הוא זכה להיות החזון איש, ככה אומרים. ככה מובא בספר שהחזון איש בעצמו אמר. כמה גדולי ישראל היו מקפידים על המצווה הזאת. שמעתי מרבי יעקב חיים סופר, כשהרב בן ציון אבא שאול ישב שבעה, כשאבא שלו נפטר, אז הגיעו הרבה גדולי ישראל לנחם. הגיעו הרבה גדולים. הרב אלישיב, הרב עובדיה, עוד הרבה גדולים הגיעו לנחם. כלומר, כל אחד ואחד, כל גדול שהיה נכנס, אז הרב בן ציון היה אומר, ראיתם? הנה הרב אלישיב הגיע לכבוד אבא. הרב עובדיה הגיע, אתם רואים? חכם עובדיה הגיע לכבוד אבא. את כל מה שבאו כולם בשביל לכבד אותו, את הרב בן ציון באו לנחם אותו, את כל זה הוא מינף גם כן למצוות כיבוד אביהם. השם יזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה כולנו לקיים מצוות כיבוד אביהם, ויקוים בנו הפסוק, למען ייטב לך וארכת ימים וכן יהי רצון, ונאמר אמן. אנחנו נמצאים בפרשת כי תבוא, הפרשה הזאת אנחנו קוראים פרשת קללות וברכות וקללות. אז בין שאר הקללות כתוב ארור מקלה אביו ואמו. אז אנחנו רוצים טיפה לדבר על הארור מקלה אביו ואמו. אז פשט הפסוק ארור מקלה אביו ואמו, ארור מי שמבזה אותם חיצונית, מי שצוחק עליהם, גורם להם שיהיו קלים. אז זה הפשט שהוא ארור מקלה אביו ואמו. אבל יש ספר חרדים של רבי אליעזר אלזיקרי, שהוא היה השמש, הגבאי בבית הכנסת של הארי הקדוש. הוא חיבר את השיר ידיד נפש, ועוד הרבה דברים יפים, והוא קבור ליד האריזל בצפת.